מה זה? שוב פעם לא אכלת? תסתכל לי בעיניים. שוב פעם לא אכלת? הסלסול הזה. מה זה, הפרעה? שוב הפרעה? תגיד, מה, אין לך שליטה על עצמך? אני לא מבינה. אתה טיפש ומזלזל. אני מצטער. וליהודי אין עיניים? ידיים? צורה? חושים? רגשות? יצרים? אין היהודי אוכל את אותו האוכל? נפצע מאותם כלי נשק? חשוף לאותן המחלות? מתרפא באותן התרופות? חם לו וקר לו באותו החורף ואותו הקיץ, בדיוק כמו לנוצרי. ואם יעשו לנו עוול, לא ננקום? את מבינה שאת מביכה רק את עצמך, נכון? אני לא יודעת למה אני בכלל עושה את זה. זה אפילו לא את. פשוט רציתי לשתף אותך שאני טסה שנה הבאה לנורווגיה. אני עדיין לא מאמינה שזה קורה. תמיד רציתי לראות שלג ואת הזוהר הצפוני. חשבתי שאני ואת נטוס פעם. מתישהו. ביחד.